חס וחלילה יכול לקרות משהו, מתאמנים, אצבעות, נפצעים. אביב לימונד כבר אתמול לא התאמן כי הוא נפצע בגיד האצבע, באימון שלשום, והוא צריך קצת מנוחה. אז זה משהו שקצת מוציא את הרוח מהמפרשים, אבל מקווים שיתעדו את כל הדבר הזה. אנחנו כמובן נעקוב אחרי זה בצורה אדוקה. רועי גלדסטון, תודה רבה לך. תודה רבה. ועכשיו בוא נדבר על אגרוף תאילנדי. אליפות ישראל תתקיים בספטמבר, בנובמבר אליפות אירופה. שלום לבועז פולני. שלום. אתה מאסטר אגרוף תאילנדי. כן. ושלום לירין מרצישבסקי. שלום. את תלמידה שלו. נכון. ותלמידה טובה? שאל אותו. כן. תלמידה טובה. כמה חי הענף הזה בישראל? הענף הזה עשה התקדמות רצינית מאוד בשנים האחרונות. מאז תקופתי כנזיר בתאילנד ועד היום הוא יותר מהסיר את עצמו. זאת אומרת, כאילו, רגע, אני שנייה רוצה להתעכב על אתה היית נזיר בתאילנד? אני הייתי נזיר בתאילנד. התחלת את המידע הזה, כאילו הוא לא חשוב. הוא לא חשוב, זה כמה זמן? 6 שנים. 6 שנים? נזיר לוחם, כן. מה המשמעות? מה עושים בעצם? חיים במנזר, חיים באורחות. המנזר, הנה יש מנזר פה בדיוק, זה דוגמה לנזירי, זה במקביל לנזירי השאולין, טיבט. כן, כן. אז נזירים בתאילנד, זה לא חייב להיות על הר גבוה ולא עם מאמן עם זקן. ואתה קם בבוקר, מרביץ 8 שעות לעץ והולך לישון? בדיוק. זאת אומרת, 4 שעות, ואז עושה... יש לי חבר שעשה את זה, אז אני יודע שזה ככה, פחות או יותר. כן? ואז עושה זן, ואז עושה קצת מדיטציה ולחיצות, ואז עוד 4 שעות אימון. ואז חזרת עם התואר הזה מאסטר, נכון? באגרוף לא, תאילנדי או שעוד לא? אז התחרתי בתאילנד, בבנקוק. עשיתי 10 קרבות בלומפיני, רג' דמנון, זה האצטדיונים הנחשבים. וחזרתי לארץ. פתחתי פה, התחלתי לאמן. אז כמה מתאמנים היום? לא רק אצלך כמובן, אבל בכל הענף בישראל. אלפים? כן. בקטע של חוג או ספורט תחרותי? גם וגם. זאת אומרת, אלפים בחוג, ותחרותי, אני מניח שיש כבר 1,000. 1,000 מתאגרפים בסגנון התאילנדי. אגרוף תאילנדי. למרות שפה בארץ... נשמע מספר עצום לענף שהוא גם לא אולימפי. נכון, הוא יהיה אולימפי, אנחנו מקווים מאוד, אנחנו עובדים על זה. השנה באליפות העולם במרץ בבנקוק, הייתי בהנהלה של ה-WMF, של ה-World Muay Thai Federation. של הפדרציה העולמית של האגרוף תאילנדי. השנה הגיע מישהו מהוועד האולימפי, מפינלנד. שילמו לו מספיק כסף, ואז יהיה ענף אולימפי. שילמו לו, אבל הוא בא ואמר לנו מה צריך לעשות. אמרת לי שאחד הדברים שצריך לעשות זה להוריד את התאילנדי מאגרוף תאילנדי. כן, בתאית, בשפה תאית, שאותה אני דובר, אז מוי תאי זה אגרוף תאילנדי. ועכשיו לא יוכלו להגיד מוי תאי, כי אתה לא יכול לשייך ספורט אולימפי למדינה. אז איך יקראו לזה שם כבר? מוי. מוי. שזה אגרוף בשפה התאית. כן, אבל זה לא בוקסינג. זה לא בוקס, זה לא קלאסיק בוקס. ירין? כן. כמה זמן את מתאמנת? מה משך אותך לזה? איך בכלל זה קרה? אני מתאמנת שנה אצל בועז. משך אותי, אני באה מתחום קיקבוקס, מדריכת קיקבוקס. אירובי, נכון, סטודיו. הייתי מדריכה קבוצות ופעם אחת עברתי השתלמות של טכניקה אצל בועז. אז עוד הייתי גרה בבאר שבע, אני מגיעה מהדרום. וזהו, ומאז בעצם אמרתי, וואו, אני חייבת ללמוד אצל הבן אדם הזה, ובאמת איך שעברתי למרכז... מה מיוחד בזה? אתה יודע, אתה מסתכל מהצד, אתה רואה קצת אגרופים, קצת בעיטות, כאילו, מה הקסם של זה? קודם כל, אתה צריך לנסות כדי להבין, קודם כל. אבל לדעתי, הרבה אנשים לא מבינים שמעבר אנחנו רואים אותך מתאמנת. נכון, אצל בועז. מעבר לפיתוח הפיזי שיש בזה, יש בזה המון המון פיתוח מנטלי, והמון ביטחון עצמי, ותוך כדי האימון מתפתח לך עוד הרבה דברים שהם מעבר לפיזי. וזה סוג של תהליך שאתה עובר,
מאימון לאימון. הרי כל אומנויות עוד פעם הלחימה, יש משתפר. בהם מרכיב מנטלי מאוד מאוד עמוק, ולהגיע עמוק פנימה, למצוא את השלווה הפנימית, כל הדבר הזה. לא להשתמש בכוח, בבקשה. קודם כל, מה שמייחד את האגרוף תאילנדי, מעבר לשאר אומנויות הלחימה, שכבודן במקומו מונח, הוא שאגרוף תאילנדי מאוד מתאים לרחוב. הוא די נטול פוזות, הוא פחות סקסי, אבל הוא לא נדרש ממך שום דבר אובר. אתה יכול להגיע שמן ונמוך, ושלא יכול לרוץ 10 מטרים, ואתה יכול להתחיל להתאמן. אתה לא צריך לבוא עם כושר מראש, אין לנו כל מיני עמידות כאלה, או כאלה שזה אומנויות נהדרות ויפות, חס וחלילה שלא יקומו עליי מאמנים. ובלי הטקסיות. יש טקסיות, יש ריקוד לפני הקרב שנקרא וואי קרו ומוי, רם מוי, אבל נטול פוזות. הוא מאוד, אתה בא אחרי יום עבודה, אין לך כוח להתחיל להיות מיסטר קאטות. אוקיי, זאת אומרת זה לא שינון קאטות, אלא... זה לא שינון קאטות, זה תרגול סיזיפי כמובן, אבל הוא בהחלט חלק טבעי. זאת אומרת, כשאתה עומד עם מישהו ככה, אתה למעשה שומר ראש. אוקיי. אתה מבין? זאת אומרת, זה כזה מין, שמירה, אתה שומר ראש. אבל מה זה שונה? שוב, לא כל האמנויות הלחימה הן מלאות בקאטות ובכל השואו הזה, נגיד, נקרא לזה. תדייק מה ההבדל בדיוק. אמרתי לך, אנחנו פשוט, אין לנו, התנועות מאוד קצרות, מאוד קטנות, יחסית. שוב, פחות סקסיות, מכות רגילות, כמו שהיינו קטנים, היינו הולכים מכות, כן, נתתי לו בוקס, נתתי לו בעיטה, רק משכלל את זה. ממש משכלל את זה, ולומד, מעבר לזה, שאגרוף תאילנדי לוקח, זה נקרא אומנות 8 הנשקים, וזה מאחד בתוכו את כל, זאת אומרת, כל האיברים שלנו שיכולים להרביץ. לשמש כנשק. כן, זאת אומרת... מה, יש לנו 8? אני סוחר עליי 8 נשקים. בלי להרגיש, כן. האמת שבאמוי בורן, שממנו הגיע האגרוף תאילנדי, יש 9, כולל הראש, אבל באגרוף תאילנדי, באמוי תאי, יש 2 אגרופים, 2 מרפקים, ברכיים ורגליים. זאת אומרת, גם בעבודה מקרוב, אתה לא פתאום נתקע, וגם אם תופסים אותך, אז המרפק... תמיד יש לך את המרפק... כן, תמיד כשתופסים לך את הידיים, אתה אומר, שיט, תפסו את הידיים, כן, אסור להגיד זה, אבל תפסו את הידיים, אז... כמה זמן לוקח להיות טוב בזה? טוב זה אינדיבידואלי. לדעת להגן על עצמך ברחוב, תוך בין 4 חודשים לחצי שנה. באמת? זה מה שבשביל זה אמרתי, כי באומנויות אחרות, באיקידו לצורך העניין, אתה צריך להיות לוחם של 10 שנים. באגרוף תאילנדי, אם מישהו בא לך עם סכין ברחוב, אתה יכול לנטרל אותו תוך 4-5 חודשים? כן, כן. גם אם הוא גדול וחזק, אתה ממליץ לברוח. אני ממליץ לברוח בגלל שאני גם ביחידה מיוחדת בבילוש דן, בימ"ר, מתנדבים של בילוש דן, שמנויים אנשים כמוני, ואני יכול להגיד לך שההוראה הראשונה זה, כשיש למישהו כלי נשק, תסתובב, תברח, והיחיד שיפצע זה האגו שלך. אוקיי, משפט טוב. כן, אבל... אבל בוא נגיד, אם זה מגיע לכדי זה, אתה יודע לעשות את זה. אם זה מגיע לכדי זה, אתה משתמש בכל מה שיש לך בצורה מאוד יעילה. כמה שנים מתקיימת אליפות ישראל? הרבה שנים. הרבה שנים? הרבה שנים. אנחנו מקיימים את אליפות ישראל כבר 10 שנים בטח, ואנחנו נוסעים כל שנה לאליפות עולם במרץ, בדרך כלל בתאילנד. אנחנו טובים בזה? בעולם? בקבוצה שלי יש 2 סגני אלופי עולם. וואלה. אחד ב-67 קילוגרם איליה סקברונסקי, ואחד ב-71 קילוגרם אנטון זברובסקי. מה לעשות? יש להם משמעת. ויש לנו 2 אלופי אירופה, אחד בנוער. ואחד בבוגרים. אליפות... שהם מתאמנים גם אצלך. כן, אני מדבר על חניכים שלי. יש לנו עוד, יש עוד חניכים שהם... את מתחרה? לא. יש קטגוריות נשים, אבל... יש קטגוריות נשים. השנה תצא מישהי מהקבוצה שלי, מלומפיני, מהרשת מועדונים, תצא מישהי ב-67 קילו, להתחרות בפעם ראשונה באליפות אירופה. פעם ראשונה מבחינתה. איך הסביבה, אגב, מקבלת את זה? זה לא נשמע להם משונה שאיפותייך להיות, לעסוק באגרוף תאילנדי? הסביבה מאוד וואו, כאילו, בשבילהם, כי זה נראה קצת מפתיע, אולי לחזות שלי שאני עושה את זה, אבל לגמרי זה רק בגלל שלא מבינים את התחום ולא מנסים, אבל... זה לא כזה אגרסיבי כמו שזה נראה. כן. אנחנו
נעשה אולי הדגמה, תלמדו אותי כמה עקרונות בסיסיים. שמחה רבה. אז אנחנו נעבור פה לאולפן המדפסת. באימונים מרביצים על אמת? באימונים יש כל מיני אלמנטים, כמו שאתם רואים את המועדון, יש שם שקי אגרוף, יש שם לפות, מה שאני מחזיק, יש פוקוסים, שזה בגודל של ראש, שזה יותר לאגרוף. במועדון הזה, למעשה זה, אני גם יושב ראש של מכבי תל אביב, אגרוף אולימפי וטייקוונדו, אז שוב, אנחנו משתמשים בהמון אלמנטים מהאגרוף עצמו, בשביל לקדם. טוב, אז בואו אנחנו נעבור לשם. להשתמש בשמונת הנשקים שלי. יאללה, שמונת הנשקים. מעניין אם הביאו לך כפפות. אתה רוצה? הבאתם לפות? הבאתי הבאנו לפות הכל. והבאתי כפפות בשבילה, שאלה מי נתחיל? אתה רוצה שהיא תדגים ואז אתה תלמד? מה שפחות כואב. היא תדגים, היא נתחיל להדגים ואז אני אלמד אותך את לפחות ההתחלה. בוא תעזור לי רק. מה אתה צריך? להחזיק את זה? כן, גם טוב. שאתה הולך לחטוף ממנה אגרופים? בעיטות? אני מקווה שלא אני מקווה יותר שהקריות. כן. אבל... כשאני אתרחק צריך... בוא נתחיל להדגים. וואו. אוקיי. וואו, איזה בעיטות מטורפות, מה זה? תנסה. עכשיו אתה. מה אני עושה? אני יודע קצת קרב מגע, כאילו, מזהו, שזה אסור להגיד את המילה הזאת לא, לידך. קרב מגע, מותר הכל להגיד לידי. קרב מגע, כן. מאמנים של קרב מגע באים לעשות השתלמויות אצלנו. קרב מגע. סעודי. סעודי קאפ, סעודי קאפ, סעודי כן. קאפ. לא. אוקיי. אבל עכשיו יהיה לי פדיחה שאני לא אבד כמוה. לא, לא יהיה תקשיב, לך זה- פדיחה. אתה נלחם רק עם עצמך. בעיטות מטורפות. יהיה לו, אני אעשה לו. אוקיי. טוב, בוא נתחיל בעמידת הימני או שמאלי. ימני. ימני ועוד נתניה. אוקיי, אז רגל שמאל קדימה. יד ימין פה, מגנה על הראש. אוקיי. טוב, אז אנחנו לא נדייק עכשיו. כן. היד הזאת פה, סנטר למטה. אוקיי? למעשה זה כמו שאתה עומד ברחוב ואומר, היי, סליחה. הלו. כן. עכשיו, כשאתה מוציא בוקס עם היד הזאת, בוקס ישר עם היד הזאת, קוראים לו ג'אב, אוקיי? אתה מוציא אותו כאשר הכתף היא זאת שמוציאה את הבוקס, כן? יד שנייה נשארת לשמור על הראש. האגן עושה תנועה, לא גדולה מדי, כדי שלא יבטאו בך ותוכל לעשות הגנה, אוקיי? והיד הזאת פוגעת לי פה, וכשאתה נותן את הבוקס, אתה אומר איש. איש. כן. למה? עכשיו, עוד דבר חשוב, כדי לשחרר השיר. אוקיי. אז אני עם ה... אבל מאוד חשוב שתהיה קול, שתהיה לוס. משוחרר. לוס לגמרי. אוקיי. כך. יופי, רק יד שנייה ירדה. נכון. ואם אני מתאגרף טוב, אז זה שנתת לי בוקס עכשיו, אני בקלות עושה אוברהנד וסוגר איתך זה. הלאה, יד שמאל. לא לעשות. כן, בום. אוקיי. יד שנייה. לא, היא לא צריכה פה. היא נשארת פה על הראש. פה, תשתחרר, פה על הראש. איזה כיף, תכף אנחנו הופכים אותך למחור. הלאה, קרוס, זה היד החזקה שלך, בום. לאן? אליך? כן, לפה, סתובב. עם זאת. כן, סתובב. לא, כן, אבל לא להיזרק, יותר כזה מין, כזה. הופ, יד שנייה שומרת פנים. אוקיי. כתף עולה לשמור על הלסת. תן. יופי. אבל ירדה לחזה, אנחנו רוצים שתשמור ראש. תעמוד רך. הלאה, 1, 2, ג'פ, שמאל ימין. יופי, שמור ראש. כן, רק שאתה עדיין עושה את זה, אנחנו נעבוד על זה. זה בגלל שאני מדלג, אני נראה... לא, אז אתה לא צריך לדלג, בבובה. כאילו, ישנת משהו, אתה צריך להיות רגוע. טק, טק. יופי, פחות חזק, טק, טק. יופי, עכשיו אני אביא את אלה, ואתה תרביץ להם, תבין איזה... אוקיי, בעיטות. תרגיל אחרון. תרגיל לך בעיטות? כן, הוא בעיטות. כבר התחמם. זהו, I'm on fire. כן. תראה איזה חיוך אלה ישר. הלפות, כן? אלה הלפות. האמת שאתה צריך לדאוג לא לפספס, כי אני לא בא לי לחטוף בעיטה, בזהירות. רגע, נפות לי המכנסיים. בזהירות. אוקיי. לסובב רגל, החלק שפוגע זה השוקה. זה? כן, בדיוק.
כואב. למי שפוגע בו זה כואב נורא, אם זה פוגע, זה ממש כואב. אם זה פוגע, זה כואב באצבעות, אם זה פוגע... אז אני אמור לפגוע בך עם זה? בדיוק. נכון מאוד. זה תשבור לי את העצם. ממש לא. העצם שלך יותר חזקה מהאצבעות. כאילו באינסטינקט אתה בועט עם זה. באינסטינקט אתה בועט עם זה כשאתה משחק כדורגל, והכדור הוא מקבל, יש לו אוויר. אוקיי, אז עם השוקה. אבל אני תיבט בי ואני אעשה בלוק עם העצם שלי, כן, כן, לא כיף. אתה ממש חייב לדייק ולא... עם זה? כן. פה. בזהירות, לסובב, להסתובב מהגוף לאט בלי כוח. אוקיי. בלי כוח. יופי, עכשיו תגיד איש. איש. יופי, עכשיו חזק. יופי, תגיד איש. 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 יופי. איש. איש. עכשיו תן בוקס. לא, עם היד הזאת. ותן בעיטה. אוקיי. עוד פעם. אחד בום. אחד בום. עוד פעם. אחד בום. הרגת אותי. אין